שלום, שמי הוא יוסף ברנט, אני מנהל בחברת פארמה-אסתטיקה וחלק מהצוות שנקרא רוקחים חוקרים. היום אני אדבר על שני מוצרים שאני משוכנע שהם בקדמה של הקוסמטיקה העולמית ושאנחנו פיתחנו פה בישראל. המוצר הראשון הוא סין qua non. סין qua non מילה לטינית שרוצה להגיד אין דומה לו. הוא אינסטנט ליפט לושן, זאת אומרת זה קרם שמורחים על הפנים וגורם למתיחה מיידית של האפידרמיס, של העור על הפנים, ובאופן מיידי מעלים קמטים והעור נראה יותר צעיר. הוא מורכב משני חומרים. הראשון הוא סספלש, נקרא סספלש, שהוא מופק מסומצום במולקולות כשנמרחות על העור גורמות לתהליך של פולימריזציה. המולקולות מתחברות אחת עם השנייה ובונות רשת על העור של הפנים שמתהדק אחרי 5 דקות. ואז העור נראה פחות נפול, בלי קמטים, יותר יפה ועם יותר זוהר. כי אחד מהתכונות של החומר הזה זה גם כן לתת לחות על העור. בנוסף הוספנו לחומר הזה מטריקסיל 3000, שזה הביופפטיד מספר 1 בעולם, בשביל גם כן להתגבר על הקמטים שיש בעור. אישה ששמה את הקרם הזה בשעות הבוקר, לפני שהיא יוצאת מהבית, היא תיראה הרבה יותר צעירה והרבה יותר יפה. אנחנו ממליצים להשתמש בקרם הזה גם כן בערב, אחרי יום עבודה, כשצריכים לצאת, או יש איזו מסיבה, איזו חתונה, או איזה ערב בילוי, אז העור נראה כאילו ישן כל היום. נראה יפה וצעיר.